אני גיימר IL, אז יאללה, לי קוראים חנוך ולשני פה יוסי, אז אוקיי, יאללה בוא נתחיל, עוד אחד, וגם רציתי להגיד לכם שאני פותח ערוץ חדש, לקחתי חרב מזהב, אני הולך אחריך יוסי, יש לי חרב זהב בשבילך, או חרב זה, אני אחפה עליך כי אני הכי טוב. קח אחד, קח חרב. יוסי, נתתי לך רגע חרב, והוא נקח את זה, הוא נקח. הוא חושב שאנחנו לא יוטיוברים, מה יש לו? הוא חבר... באמת, אבל קצת. טוב, בסדר, תהיה איתם איתי. אוקיי, יוסי, הוא איתנו, לא יציג לך, תדע, יש לנו מזל. אוקיי, יש לי... קח כסדאה, יש לך... אוקיי. יאללה, בוא נצא. בוא נלך למקום הסודי שלנו. זה מה סודי? אנחנו מגלים את זה לכל מי שנרשם בארץ. זה אחד השרתים, השרת הזה. כי אני מאוד אוהב אותו, גם חדש לי מאוד אוהב אותו. כן, אחלה שרת. גם אנחנו נשחק ב-iPixel, וכל מיני שרתים נשחק. לא רק בשרתים. יוסי, יש לך פה חרב, יש לך פה... יש לך פה... לא משנה שיגלה את זה. טוב, יאללה, בוא. לאיפה אתה רוצה עכשיו? לספינות? יאללה. לא, אל תלך ל... בוא נהרוג אותו, בוא שלא. אנחנו 3. כן. אנחנו לא נשאר את כולם. טוב, אנחנו חזקים, אתה יודע. יאללה, בוא, יוסי. אני נתתי לו סרטון. טוב, בסדר. קח גם את זה. קח את זה. נתנתי לך... לא שם לב כאילו. יש פה. יוסי, יש לי קצת בגלל. זה לא היה. הופה, יש בו... לא. יש פה טבע. כן, אני יודע. שאלה איפה. טוב, יוסי, בוא נלך מפה. יוסי, בוא נלך מפה. יאללה. אתה בא לברוח? יאללה, בוא נברח לו. הוא יהרוג. הוא לא, אנחנו יותר חזקים. נו, בוא. מקום הגן. וואפ! הנה, בוא נלך לשם. בוא למקום שם. יש, הוא לא רואה אותנו. יש! זהו. אני מעדיף לשחק רק בלי סאבים וטימים. אוקיי, יאללה. מה? יואו, איזה ילד. יוסי, אני רוצה את זה. הוא הצליח להגיע אלינו. נכנסים! תודה להם! אתה צריך עליו? מברזל. יוסי, קצת לא שומעים אותך, אבל לא משנה. הוא יושב ליצור פלדה, תודה לך. אתה צריך עליו? רגע, איך אני עולה לזוזל לשם? הבנתי איך לעלות, נראה לי. צריך לעשות פוק. פוק. הנה, אני יודע איך לעלות. יוסי. עושים פה פרקור ואז לכאן. לא? לא. טוב, יאללה, בוא נלך. נלך לשם. יאללה. על ההר הזה נראה לי יש טבע, בואו. טוב, בואו לזה. להתחבא. לאיפה אתם הולכים? לאיפה אתה הולך? לא, יוסי, למה? אין שם שום טבעות גם בכל זאת. איפה אתה? נפלתי למטה, עליתי למעלה. איפה הטבע? רגע, אני לא זוכר איפה היא הייתה. או אין אותה, וואלה. טוב, יאללה, מצטער. אז סתם עליתי לכאן? טוב, יוסי. בוא נקפוץ, נתאבד למים, סתם. יאללה, מוכנים? פיצה! נראה לי שראיתי שם אנשים. איפה? נראה לי שראיתי. במקום... מה אתם עושים? תגידו לי, נו בואו. אני
תגיע. הנה יוסי, יש שם אנשים, תיזהר. אני חייב לאכול. אז מה קורה? אוקיי, יאללה, בואו, חבר'ה. עכשיו תשים לב. איך אני מתרגש אם ננצח או לא? סתם, אני לא מתרגש בכלל. יוסי, אתה הולך ממש איתי. מים. יש לי באגים קצת, לאגים. יש שם, כבר לקחו שם הכל. למה אתם הולכים לשם? מצאתי תיבה! זה הר שהתכוונתי, איך לא שמתי לב? איך לא הבדלתי? כאילו, קצת לדעת. אני פשוט שוחה לי, לא יודע לאן. יואו. יכול להיות שאני אעלה גם סרטונים בטוויץ' שזה לייב ואחלה, כן. כן, אני אשקיע בערוץ. אוקיי, יש לי. והילד הזה שמדבר איתי, שזה חבר שלי, אז הוא גם יעזור לי בערוץ. יש עוד ילד שעוזר בערוץ אבל אין לו מיקרופון. כן, אז הוא לא עכשיו לדבר איתנו כרגע. כאילו היה לו מיקרופון אבל... כן. אז אוקיי, בוא נלך לשם, יכול להיות שיש שם משהו. קפצתי, איזה קפיצה כאן. יוסי, בוא אחריי כבר, מה זה איתי? ריקה. פעם הבאה אני עושה דרך אחרת. וואי, הילד הזה כל הזמן בא אחרי. אולי אנחנו יוטיוברים מפורסמים. טוב, יאללה, בוא. זה הסרטון הראשון שלי. יש את הספין של יוטיובר כמו שלך, לא? טוב, יאללה, בוא, יוסי. לא נדבר על זה עכשיו. אוקיי, בוא ניקח את התיבה הזאת. וואו, יוסי, יש לי דבר, מה זה טוב לתת לך. יוסי, איפה אתה? פה, ליד העץ. מי רוצה את זה? בוא, יוסי. יופי, לקחת. יאללה. חבר'ה מוכנים, בואו. חנוך, אתה יודע מה יש לי? חנוך, תרים ידיים. ממש מצחיק, יאללה, בוא. אוי. בוא, יוסי. בוא, איך שלגו ממך. יאללה. הגענו למסוק! אוי, יש פה עוד טבע. שריון מזה? מה, לא בא לי, זה חרס. יאללה, בואו. זה לראות שלא תמות במקום שנפלת שם ומתת. איפה הוא בא אחרינו? איזה איטי? אני יותר מהיר ממנו אפילו. כן, הוא איטי בטירוף. היה לנו אוכל. איך שלא קוראים. יוסי, אנחנו כמעט בספאם. הנה, תבוא. לא הספקנו להיכנס. תלחץ, נכנסתי. שיט, נו, יוסי. נו, למה? אז זה כל הדברים שיש לך כבר. רגע, יש שם עוד. פשוט שברו את זה נראה לי, לא? מי רוצה כל פעם מברזל? יש, טוב, לא משנה. הוא יכול. כך, ילדי. אתם תקועים בבית כלא לבינתיים. לק, יוסי, אני יצאתי. לבינתיים, הוא תקוע. עוד תיבה. מה יש שם? פוט. תביא לי פוד. יש פוט. לך? אוכל? כן, אוכל. טס. מרק, אתה צוחק איתי. יש לי עוד לחם, כן. אומרים שצריך לאכול מרק עם לחם. וואי, כולנו עם קסדות ואני אחת בינתיים. טוב, יאללה, בואו. הנה עוד תיבה. מאפן. 3 סטרינג, יכולים לעשות מזה חץ וקשת, עוד אחת. בסדר, אני לא רוצה. תן לי כוח לכל הדברים האלה. גם למה אני צריך חץ וקשת? לראות מרחוק, אולי? לא כזה בעיה. איפה את? וואי. יוסי. איפה אתם? אתם עושים סיבובים אחריי? אנחנו ליד המסוק הענקי הזה. הנה עוד טבע.
אני הולך לספאם. טוב, יאללה. אפשר להיפרד. למה? זה עוד שנייה מתחיל, יוסי. עוד 10 שניות. 5, 4, 3, 2, 1, בומשי. עוד 10 דקות. עוד 10 דקות? לא ידעתי. נשארנו 1, 2, 3, 4. נו, מה זה? אני מקבל כל שנייה קסדת ברזל. מה זה? כל טבע שאני פותח. זה מוזר. כאילו לא רוצים שאני אנצח. מה זה? הנה עוד טבע. היא מוסתרת. יש חרב מאבן. יוסי. רגליים מברזל, חץ וקשת, בשביל מי שרוצה. רגליים מברזל? כן. אפשר? או שאתה לא יכול? אתה לא יכול לתת לי? לא, יש רק אחד. אני אחפש בשבילך עוד. נו, מה זה? נותנים לי עכשיו רק חרבות מזה. רוצה להחליף איתי על נעליים על חרב מברזל? נעליים? יש לי עוד אחד. מאבן. יש לי עוד אחד. אתה בספאון? לא, אני קרוב. יואו, איך אני אמצא אותך עכשיו? אני קרוב בספאון, אני חושב... האיש הזה איתך או שלא? לא. אז הוא גם לא איתי. תפרדנו ממנו? כן. תהיה מוכן למלחמה נגדו. למה נתנו לו את כל הדברים האלו באמת? עזוב, נו, שיהיה לו. לקט. שיהיה יותר קל להילחם איתו. כן. כאילו, מה הקטע? או שתי אירון, אני יכול לעשות לך עוד מהאירון. מה, מישהו מת כאן? תפוחים מוזבים? אוקיי, אני עולה פה. יש פה טבע, אני זוכר שהיה פה איפשהו טבע. אוקיי. אני יכול לעשות לך חרב מברזל. לא, אני לא צריך. חרב מברזל, בטוח? אני צריך. אני בספאון. אתה בספאון? אוקיי, אני עוד שנייה פה. נו! 1, 2, 1, 2. שתי חרבות מברזל. יש לי מגפיים מברזל! טוב לי אולי? לוש. התחדשו כאן? תראו כאן התחדשו בספאון. מה? גם פה התחדש! יש! יוסי, תחכה לי, אני באה, אני מגן עליך. הלו. יואי! אני לא בכיוון בכלל. לשובו? יש, טוב, ביי. לא. מה? ביי. טוב, יאללה, יוסי. חז מסיבה? תנחש איזה בית ספר התקבלתי? יוסי, לא נדבר על זה עכשיו. לא נדבר על זה עכשיו, אני אגיד את זה יותר מאוחר. יש לי שלוש זה. הוא הרג אותי. כן? כן, אבל הוא לא צריך לקחת שום דבר. אם צריך לבוא לספון לרצוח אותו. איפה שלא תהיה. אין לי דברים כל כך טובים, אין לי חרב מאיירון. אני לידך. זהירות, יש פה טבע למעלה. יואו, כמה דברים יש לי. יואו, יוסי, אני חייב מקום של זה, לספאון. עוד 30 שניות. אין לי זמן, תן לי לזוז. רגע, רד למטה, אני יודע את המקום הזה. רד למחרה הזה. יש שם תיבות? כן. שיש שם דברים? כן, אין טבע כמו שיש פה דברים מלפניך. אין פה כלום. מה אתה עושה? זהו, הלך עליי. שיט. אני מסתכל, אני לידך. זה יואו, יש שם מישהו, מה זה טוב? שהוא הרג אותי במקרה הרע. קינג אוטיס דיי. הרגו אותי. רוצים עכשיו יכולים לשחק בסקייבוק. האמת היא זה היה די טוב. אז חבר'ה, זה היה הסרטון שלנו להיום. איפה אתה, יוסי? טוב, לא משנה, לא נראה אותו, אז תנו סאב, תנו בלייק, תנו בהכל, אז יאללה ביי.